שלום. שלום. נו מה, מה הולך איתך היום? אתה מתרגש? האמת שכן. יופי, אז אנחנו גם מאוד מתרגשים להיות פה בערב שפל, הלייט-נייט הראשון של כדורגל שפל, כאן בחללי TV, בשידור חי בפייסבוק. תודה רבה לחללי TV על האירוח. מאחורי המצלמה דורון שאינו, הצלע השלישית שלנו. הבמאי, העורך והיוצר. אנחנו חולים עליו. אתם מוזמנים להשתתף איתנו בתוכנית, לשלוח לנו שאלות בפייסבוק. ויאללה, מתחילים, ערב השפל לישון יוצא לדרך. ערב שפל, כל החדשות החמות ממעמד חתימה שפל. אורי לוי מבאבא גול על כדורגל במזרח התיכון, על שוק העברות הערבי ועל גביע האלופות של השכנות שלנו. הסטנדאפיסט אורי לוי יעשה סקירה של פיד הכדורגל בפייסבוק, כולל המצאה מהפכנית, מחולל הפוסטים הראשון בעולם. מנג'ר, הכל על המשחק ששיגע את כולנו, כולל מהלך השבוע ומחווה להנדאי האגדי. ספרטק רמת גן בהשקת מדים היסטורית, ג'ון דה וולף על קו אשקלון רוטרדם. הנה עכשיו ההתאורות של קפטה, לתוך הרחבה! ואורח מיוחד, ניסן קפטה, אגדה בכתום, יגיע לאולפן. ערב שפל, תוכנית ראשונה, יוצאת לדרך. ואני רוצה להזמין את האורח הראשון שלנו לערב, אורי לוי! רונה, פדיחה! תצלי, לא יוצא לב אליו, אני? פדיחה, תעשה את זה! אורי לוי! אורי לוי! בבא גול! תשמע איזה גבר אחי, מת עליך. מברוק, מברוק. תשמע, תראה מה קרה. ולאורח השני שלנו הערב, אורי לוי. נשאר לו קונפטי. אהלן, אורי, מה קורה? יש לו זיקוק לתת? משהו קטן, איזה זיפ קטן. תן לו, תן לו זיקוק. אוקיי, ו... אורח נוסף שהצטרף לנו במהלך התוכנית זה ניסן קפטה, אגדת ראשון לציון משנות ה-90, גד. אני עוד של ראשון, אז מבחינתי כשניסן יגיע זה... אז חבר'ה, יש לכם שאלות לניסן, תכתבו לנו, הוא ישמח לענות. הנסיך אגב. מה אתם אומרים על ניסן? ניסן קפטה הנסיך. אני מאוד מתרגש לראות את ניסן, זה... תשמע. ניסן זה ניסן. חלק בלתי נפרד מהנוף בשנות ה-90, אין ספק. ניסן קפטה, דני אלברט, אבי פיטוסי. משה סבג. כולם? בטח. מבחינתי זה... אתם הכנתם שאלות כבר לניסן? כן, אני הכנתי לו שאלה אחת. אתם בבית, אם יש לכם שאלות, ניסן קפטה, בטוח לכם אני שאלות. אני מת לדעת, מת לדעת מה הוא חושב על, על זה שגד, בן אדם קצת מקריח, מתרגש ממנו. מה קצת מקריח? עוד לא הכלנו, קצת מקריח. יש פה מנגד כמו ילדה קטנה. יש פה שלבים, יש פה אבולוציה של הכל. אוקיי, סליחה, התחלתי חזק. בתוכנית הערב אנחנו גם מדבר על מנג'ר. אם יש לכם שאלות, אז תכתבו לנו שאלות. אם יש לכם סיפורי מנג'ר שאתם רוצים לכתוב לנו, אנחנו מאוד נשמח להקריא את זה. גם פרסמנו פוסט לפני כמה ימים בשביל להזכיר לכם שמנג'ר זה משחק מדהים. תהיה לנו פינה פה, כל אחד פה יספר פינה, סיפור מנג'ר, ולמי שיש סיפור מנג'ר טוב, אז הוא יכול להציג לנו את זה. אורי, יש לך איזה סיפור מנג'ר טוב? יש לי אחד טוב לספר עכשיו. כן? אתה יכול להתחיל, כן. לקחתי את ג'ינגה. מה קרה? טוב, הקיץ הגיע, ומה יש בקיץ? חוץ מים, מתקות. מה יש לנו עוד בקיץ שאנחנו כולנו מחכים לו? החתמות? החתמות מנג'ר. החתמות מנג'ר. קודם כל החתמות מנג'ר, אבל לא, יש לנו החתמות בליגה הישראלית. אז כן, אז מי שלא מכיר או מי שלא עוקב, אז יש לנו בעצם פינה שנקראת מעמד חתימה שפל. אז בעצם מה שקורה באירופה נגיד, אז כשמנצ'סטר מחתימים שחקן, אז מביאים את השחקן להצטלם בחדר הגביעים, וזה מאוד מפואר, וכשמנסים לחכות את זה בארץ, קצת פחות מוצלח. יש לנו פינה שנקראת מעמד חתימה שפל, הפינה הזאת מתעדת מעמדי חתימה שפל, ומה שהכי מעניין בפינה הזאת, זה הלוקיישן בעצם. אז הבאנו בעצם את מצעד חמש ההחתמות, שהכי אהבנו. אז בואו נתחיל, יש לנו חמש.
אז הראשון, תמונה ראשונה, אלעד אברמסון, חותם בבית המדיה. עולה, חבר'ה. מעמד חתימה, אפשר להגיד לו? מעמד חתימה זבל, אפשר להגיד? מה אתם אומרים? תשמע, הוא מאוד גבוה. הבחור מאוד גבוה, פיזית גבוה. לא היה סטנד בגובה שלו. אוקיי. והיינו בגבעת רם, אז אתה יודע, זה בעיקר מה שיש שם. לא, לוקיישן טופ, אין מה להגיד. שנייה, אבל זה... אתם לא ממחזרים שם כאילו? זה רק פחים ירוקים? רגע, זאת השאלה שאלתה לי. למה אין פח כתום? שהמודעות אליו ממש נמוכה, באמת, אנשים זורקים את הפלסטיק לפח, לפח הירוק. לעזור, מה עם הפח הכחול? מה עם הפח הכחול? אתה הולך על הפחים האוברייטד, איפה הפח החום, לפסולת הרטובה? למה זה? מה זה פחום? יש את זה רק במודיעין. אוקיי. פחום וקבוצה. אוקיי, אוקיי, אז ככה. אורי, אתה אוהב פוד קורט כשאתה הולך לקרן מלחה, אתה אוהב לאכול בפוד קורט, ג'פניקה? האמת, אני אוהב שם את הפיצה, זה מין כזה חטא ילדות כזה. אז התמונה השנייה, יובל נעים חותם בהפועל אשקלון, בפוד קורט אקסקלוסיבי. איזה יופי, אה? מדהים. זה מרגש, האמת. מדהים. ממש יפה. הרצפה, הרצפה עושה את התמונה. זה שש בשחמט או דמקה. לא, גם לא צריך להזמין עסקית, כאילו זה, אתה בפוד קורט. לא צריך לשלם טיפ. תשמע. לגמרי. תמונה שלישית, אייל שן חותם בהפועל הזו במחווה מרגשת ל... כתוב לי פה קאסטינג קאוץ', אני לא יודע מה זה. אף פעם לא נכנסתי לקאסטינג קאוץ', לא יודע מה זה. אין לי מושג מה זה קאסטינג קאוץ'. אמרו לי לקרוא מהדף, לא יודע מה זה אומר. תמונה רביעית, אתם למדתם באוניברסיטת תל אביב? אתה למדת באוניברסיטת תל אביב? למדתי באוניברסיטה העברית. אוקיי, אז מעמדות שם, ממכבי שעריים, חותם בכנראה, אחד בבניין גילמן. בגיהנום. אתה לא היית חותם שם על משכנתה? בתנאים הכי מחפירים בחדר כזה. אחי, זה חדר, אני חותם שם על החיים שלי, חותם, ואני לא יודע למי אפילו. לא הייתי רושם שם במקולת, משכנתה. וחבר'ה, עכשיו אנחנו בהחתמה הכי מרגשת שעשתה לנו הפועל רמת גן. זה ההחתמה האינטרגלקטית הראשונה בהיסטוריה, הפועל רמת גן. אדם קידן, הסוכן הענק במחווה עצומה לכדורגל שפל, מחתים את רותם שימול. הבנו אחר כך שזה סט, אולי פריים מטודו בום, אני לא בטוח, כן? חבר'ה, מה שבטוח זה צעד קטן לרותם שימול, אבל צעד ענק להפועל רמת גן. מדהים. זה מדהים. אוקיי. איזה הכי אהבת, אורי? אני משוחד, אני... אמרתי אורי. לא, זה כאלה. אורי, אתה יכול גם לדבר. מה? אני... עוד התחלנו, בא לי מפה. מה יהיה, מה יהיה, אתה גם לוקח לי את השם, גם לוקח לי את הפריים. תן מה אחי אהבת. כך, התחלתם לפנינו כך. חמש, אלה, מה אחי אהבת. תשמע, דיבר אליי מאוד הרצפה בפוד קורט. התחברת. ריגש אותי, אחי, זה מחזיר אותי ל... אתה יודע... אחי, יש למראות קשה קונפטי במים. זה טוב, זה בריא. ריקי זה הכל שלך. לא, זה נהיה לי עתודית כזה. קח את ריקי. תכירו, יש גם את ריקי באולפן. תקשיב, זה חומר זבל, באמת. זה חומר נוראי. זה חומר זבל, זה עשה לי עתודית מהמים. אני לא שותה. איך הרגשה לראות שחקן שלך חותם במעמד כזה? תשמע, לא, הפתעתם אותי. אוקיי. הפתעתם אותי, למרות שזה היה בטיזר, אבל כן, זה מרגש, זה מכהן את הלב, זה יפה לראות איזה קפיצה עשינו. באיזה קטע עשיתם את זה על פח זבל? בקטע של הומור או בקטע של זלזול? בקטע שאם זה לא היה נחתם באותו רגע על הפח, הוא היה חותם בראשון. די, באמת? סתם, לא. עוד מעט תוכל להגיד את זה לניסן, עוד מעט תוכל להגיד את זה לניסן גם בפנים. הוא ישמח אגב, כאילו, נראה לי שאין לו יותר בסנטימנטים. נשאל אותו. מה קרה? אורי לוי. הלאה. מה קורה, אורי לוי? מצוין. אורי לוי. חבר'ה, כל הבנות פה משתדעות. מבחינתי, בתחום הכדורגל העולמי, אתה הכי חתיך. באמת, ניקח את השחקנים, את הסוכנים, את המאמנים, את הפיזיות... אורי לוי! טוב, אורי לוי, מפרויקט בבא גול אצלנו כאן הערב. אורי, בוא ספר לנו על הפרויקט שלך, מי אתה, מה אתה עושה. כן, אז קודם כל, אני רוצה להגיד לכם מברוק. אנחנו מכירים כבר הרבה זמן, וזה מאוד מאוד מרגש אותי להיות פה בלייט נייט ראשון שלכם. זה איזשהו פיק בכלל לכל האנשים שעושים משהו עצמאי, שקשור לכדורגל בארץ, זה שפו. קצת עליי, אני אורי לוי, אני ירושלמי, אני העורך והמייסד של בבא גול. בעצם אתר כדורגל, מיזם כדורגל שמסקר... babagol.net. נכון, babagol.net, יש לנו אתר חדש שווה להיכנס. אנחנו מסקרים את כל מה שקורה לא במערב אירופה, אפריקה, מזרח התיכון, אמריקה לטינית, אסיה,
כל החיבורים הפוליטיים, החברתיים, התרבותיים, זה הפאשן שלנו, אני, יוסי מדינה ועוד כמה חבר'ה טובים, נותנים על זה בראש כבר שנתיים ומשהו, וכיף, כיף, אושר גדול, כאילו, זה משהו שלקום איתו בבוקר, ללכת איתו לישון, ואתה יודע שלא משנה מה, יש לך בבא גול, תעצור, כיף. אני שתחולה על הבבא גול, אבל אני... מה הבאת? מה הבאת לנו? מה הבאתי לכם? תראו, אז התחום שלי בבבא גול, מעבר להיותי העורך הראשי של הדבר הזה, זה הדסק הערבי, הדסק מזרח תיכון. אני חולה על זה, זה הפאשן שלי, זה גם המקצוע שלי, אני כותב על כדורגל במזרח התיכון. גם בעולם הזה אתה הכי יפה. הנה, אז... בעולם הערבי? בעולם הערבי אתה הכי יפה. יאללה. זה פרצוף של טליבן, יאללה. טליבן מוכר. מה קורה היום? כן, אז נכון, בעיקרון גם העולם הערבי יצא לפגרה לא מזמן, אבל את הפגרה שלהם, אין ממש פגרה בגלל שהכל מבולגן ויש הרבה מאוד טורנירים מאולתרים, כמו טורניר גביע אליפות המועדונים הערביים, שקורה עכשיו. זה של הערבים. סוג של, כן. זה טורניר שנוסד ב-1982, במטרה להחיות את הלאומיות הערבית שבאותם שנים הייתה בדעיכה, אחרי שנאצר כבר לא היה בתמונה, נאצר המצרי שמאוד דחף את הלאומיות הערבית. וזה כל פעם הוא התבטל, אם זה בגלל מלחמת המפרץ, האביב הערבי, כל הדברים האלה. אז הטורניר האחרון היה ב-2013. הבאתי לכם פה איזה גול, אני לא יודע אם... יאללה, בוא נראה איזה גול, גול טעימה ככה, בוא. גול מהגמר של 2013, משהו חשמל באמת. مر منا عندك المهارة عندك المهارة تمر من اثنين بعد مو واحد موسى يا الله الموسى يا الله ايه ده ايه ده جول انا ممني اليك والله ما ده الجول ده ده العربي مكويت نجد اتحاد الجير بجمار 2013 شجام هيا جمار ريشون اخي 2009 بعصم من كل البلגן شايا يم ابيب عربي لو هيا التورنير ده اا كان امنام لمرات الجول ده مفسدوا الجيرايم لكفوت التورنير القديم اتحاد والسنه ده تورنير ش אני שמתי לב אליו, הוא יצא, ככה הפרסום שלו יצא בנובמבר 2016, הוא היה אמור לקרות בקטר, אבל כבר אז ראינו מתח ראשון בין מצרים לקטר, שמצרים, ההתאחדות המצרית עשתה לאלאלי, הקבוצה הגדולה מקהיר, בעיות לגבי לנסוע לקטר, כי אלאלי זה מועדון שמאוד מזוהה עם האחים המוסלמים במצרים, ואז הסיסי היה באמת במלחמת חורמה באחים המוסלמים, שקטר נחשבת הום בייס שלהם במזרח התיכון, וקטר קלטה שזה הולך לעשות בעיות, פשוט ויתרה על האירוח, ואמרה למועדונים שלה גם כן לא להשתתף בזה, ומי שלקחה את האירוח במקום זה מצרים. שזה בעצם גם היריבה. נכון. ועכשיו זה קורה במצרים, וזה קצת מצחיק, כי במצרים יש הגבלות מאוד מאוד חמורות על מספר אוהדים באצטדיונים. גם במשחקים בינלאומיים. גם במשחקים בינלאומיים, מאוד נדיר. המשחק המלא האחרון היה של נבחרת, מאז הבלגן שהיה להם... נכון, מאז פורט סעיד, שנהרגו שם 74 אנשים, אסון ממש גדול. אז עכשיו זה קורה במצרים, ומה שמיוחד, הטורניר הזה הוא היסטורי, אבל לא היסטורי בגלל הקבוצות שמשחקות בו, שזה קבוצות מירדן, מסודן, מאלג'יריה, ממרוקו, ובעצם מכל המרחב הערבי, אפריקה והמזרח התיכון. מה שמיוחד בו זה שזה טורניר הכדורגל הראשון המלא, שמשודר באופן מלא לייב בטוויטר. כל יום יש שני משחקים שמשודרים לייב עם אריזה גרפית מדהימה והמון נתונים וסטטיסטיקות, וזה חלום, זה חלום. לא, זה מטעם און ספורט וטוויטר שחתמו הסכם שידור איתם. אז נכון להיום גם בעולם הערבי יש עכשיו שוק העברות גם, משחקן אחד בעצם שהוא בולט מעבר, נכון? נכון, כל תקופת העברות, השם של שחקן אהוב עליי, אמורי, עומר עבדול רחמן, מסי של העולם הערבי, באמת, טיפוס הכי מגניב בעולם, עם אפרו, כולו רזה, אחי, שוקל 60 קילו. תימני. תימני, נכון? כן, בואו נראה קצת כמה דברים שלו.
וואו, שחקן. שחקן מדהים. כן, זה... כן. הוא הטופ של הטופ, כאילו גם, גם מבחינת ראיית משחק, גם מבחינת שליטה בכדור. איך הוא כיף אותם שם? מול כלום, באמת. זה, יש אחד כזה בעולם, בגלל זה אני אומר, הוא הכי, אני אומר שהוא הכי טוב בעולם מחוץ לאירופה, כאילו. ו... ואין לו מקום באירופה? תראה, זו שאלה מאוד מאוד גדולה, כי כל קיץ יש עליו הצעות, גם, גם עכשיו ניס הציעו עליו הצעה לשאול אותו לעונה, להשאיל אותו לעונה ו, ולקנות אותו אחרי עונה, וניס תשחק כן. בליגת האלופות, אז זה, זה מגניב, אבל שני דברים עם... ביקשו עכשיו להשאיל אותו? להשאיל אותו לשנה ולקנות אותו אחרי שנה. ומה, איך זה מתקדם? איתו צריך להבין דבר אחד, הוא לא חסר לו כלום בחיים, הוא מרוויח 7.5 מיליון. וואו. דולר לעונה. רוקסטאר. בדיוק. כל המשפחה שלו איתו, האחים שלו משחקים איתו גם בקבוצה וגם בנבחרת. הוא לא רוצה פיים, הוא לא רוצה שאוהד, הוא לא רוצה לקרימן. אבל זה בדיוק העניין. זה, נכון, זה בדיוק העניין. התרבות, תחשוב, לעבור עכשיו לאיזה מנצ'סטר סיטי או לעיר כמו, לא יודע, אולי ניס יהיה לו נחמד, כי זה ריביירה וזה, אבל סגנון החיים שלו במקום כמו אל-אין, שזה נסיכות בעצם באמירויות, שלא חסר לך כלום. הוא חי כמו מלך, אבל בכל מקום הוא יחיה כמו מלך, בכל מקום בעולם. לא בטוח שהסגנון החיים האירופאי, אחי של האספרסו והקפה והלחץ של האימון וארוחת ערב עם כל הקבוצה, זה מה שיתאים לו. ובגלל זה, לפי דעתי, לא נראה אותו באירופה, קודם כל כי הוא צריך לקחת משהו גדול עם הקבוצה שלו, שזה... ליגת האלופות של אסיה שתחזור בסוף אוגוסט. הוא משתתף בליגת... הוא משתתף. לא, היום בטורניר במצרים? לא, הקבוצה שלו אל-אין פרשו כדי להתכונן בעצם לרבע הגמר שקורה בסוף אוגוסט. וואו, אוקיי. אז בעצם עכשיו לקראת, אנחנו מתקווים בעצם גם באוגוסט מתחיל גם שלב רבע הגמר והלאה. כן, כן. בליגת האלופות, במקביל בעצם לטורניר הלא רשמי הזה שדיברנו. אסיה זה בלגן אחד שלם של טורנירים שלא נפסק לאורך כל השנה. פייק ניוז. אורי, בחיית, מה הקטע? אורי לוי, אורי לוי, אתם מבזבזים את הזמן של האנשים שמכירים את שניכם, באמת. אני בזבזתי לפחות שעה וחצי בחיים שלי על זה. זה הפעם הראשונה שלכם באותו פרק. אבל עכשיו בוא נחזור להיות קצת רציניים. כן, מזל. בוא נחזור להיות רציניים. אורי, יש לך הרצאה בשבוע הבא. ראשון באוגוסט, בזוזו, ברוטשילד 32. הרצאה שבדיוק זה מה שאנחנו הולכים לעשות, טיול במזרח התיכון, בכל המדינות השכנות אלינו, קצת במפרץ, עיראק ואיראן. כל מדינה, נדבר על הסוגיה המרכזית שלה מבחינת הכדורגל, אם זה פוליטי, אם זה תרבותי, לאומיות, כל הדברים האלה. שותים בירות תוך כדי. שותים בירות, יכולים לשאול מה שרוצים. הייתי בהרצאה שלו במפעל, בירושלים, זה היה מדהים, באמת. Yes, מעניין, תודה, מעניין, מעניין מאוד. לא, יהיה סופר, באמת. יהיה כיף, אז להזמין כרטיסים מפאנזינג. אתה הזמנת? אני הזמנתי, אבל... אבל קיבלנו בחינם מאורי. נכון. כי אנחנו מכירים אותו. מה קרה? טוב, אז כאמור, ניסן קפטה אמור להצטרף אלינו לאולפן עוד מעט. אני חושב שזה הזמן, קודם כל, להיזכר מי זה קפטה, מה הוא עשה בקריירה שלו. בואו נראה כמה מהמהלכים. ניסן קפטה, אה? וואו. פאקינג ניסן קפטה באולפן. זהו פיטוסי. עכשיו מרציאנו. ביתה לא רעה. והביתה האחרונה היא של ניסן קפטה לחוץ. התקפה לא רעה בכלל. של עירוני ראשון לציון. הנה עכשיו ההזדמנות של קפטה לתוך הרחבה, וקפטה נאבק עם השוער. עכשיו ציבולה מנסה לעבר השער, זה גבוה מדי. טוב, גד, דבר בבקשה עם ניסן. קשר אליו, שאל אותו איפה הוא. אני מתקשר. וואי, אחי, ניסן קפטה, וואי, וואי. דבר איתו לפני שעה, אחי. אני ממש מחכה לראות, מחכה כבר לשמוע אותו. שמע. הנסיך. באמת? הנסיך, באמת. ניסן פאקינג קפטה. שלום. שלום, ניסן? כן. מה הולך? זה גד, דיברנו מקודם? כן. אתה בדרך? כן, אני בא. איתך, מגניב, תודה. נתק. מגניב. כן, אוקיי. טוב. אוקיי. בסדר? ניסן קפטה. מה מישהו יגיע? מגניב. טוב, אז אנחנו תכף... מדברים עם... תכף הוא מדברים עם אורי לוי. מבעלי ביתר נורדיה, אבל קודם כל בואו נחזור לשנה שעברה לדרבי האשדודי בין מכבי והפועל אשדוד, קבוצות אוהדים, שיחקו במסגרת גביע מה? גביע המדינה. גביע ליגת האלופות? זה היה לגביע, גביע אסיה. גביע אשדוד. גביע אשדוד. מחוז גביע המדינה. מחוז דרום, ליגה ג' זה היה הגמר,
יש גביע בסוף האמת, אז מבזק קצר. זה המבזק שלנו, אגב, את המבזק אפשר למצוא בפייסבוק וביוטיוב שלנו, את כל המבזקים, זה מיני סדרה שעשינו. מבזק קצר, דקה וחזרנו. יאללה. השולחן גביע, אני הכנתי. מאוד חשוב, הפינים בצהוב כחול. השולחן מאלף. מה קורה, אוהדים? ברוכים הבאים למבזק כדורגל שפל, והפעם אנחנו באשדוד. אחרי שבמשך שנים מועדון ספורט אשדוד שלטה בעיר וביסה לכולם את התחת, לאוהדים נמאס והם אמרו די. העונה הם הקימו את שתי הקבוצות המפוארות שלהם מחדש, הפועל ועירוני אשדוד, וסוף סוף, לראשונה אחרי י"ח שנים נפגשו באצטדיון י"א. אנחנו שלחנו את הצוות היפה שלנו, הצוות של כדורגל שפל, לסקר את המשחק, לבדוק מה העניינים שם. ועכשיו נעבור למלאכי השבוע. ביי. אחרי י"ח שנים חוזרים לאצטדיון י"א. זה גאונות, זאת שירה. זה משחקים של לשון, נשמה, משחקים של לשון. מה אתם אומרים על המבזק? אחלה מבזק. אתה מוכשר, אחי. אחלה מבזק. אתה מוכשר. היה אורח בסוף, ראית? היה אורח בסוף, ראית? הוא גם הגיע לפה. כן, הוא גם פה, רופניק, הוא איתנו. לבוא רופניק. חבר'ה. יש לו מבזק אליו דרך אגב גם. חבר'ה, את המבזק גם על דבור רופניק, תראו אותו. דבור הגדול. דבור... צירפתי אותו לסקייפ בשביל לדבר איתו על איזה פרויקט משותף. זה נכון. ובסופו של דבר קיבלתי ממנו ספאם לאתרי פורנו בסקייפ. אז זה הקשר. האמת, אני זוכר משפט גאוני שהוא אמר באליפות של הפועל תל אביב עם קשטן, היה אז שם המשחק, היה איתו רעיון מאוד גדול, וירדו עליו כזה שהפועל תל אביב של אותה עונה משחקת כדורגל מכוער. והוא אמר, תן לי לנצח 1-0 מכוער עד ה-28 במאי, ואז תשאל אותי איך שיחקנו. זה יפה, אחי. לך הוא שלח פורנו או לא? הוא לא שלח לך פורנו, אז כאילו, לאן זה מתקדם כל הסיפור הזה? אני לא מבין את זה. בסדר. לא, יש קטע, יש קטע עם כישורים. יפה, בסך הכל אנחנו נהנים. אין לי מה לדון בדיון. אורי, תגיד. כן. תגיד משהו, תספור עד 10. מה קרה? טוב שלך. יאללה, ועכשיו האורח השני שלנו להיום, אורי לוי. בוא נרים לו. מה זה להרים? באמת, אחלה גבר. בעל הבית בביתר נורדיה, סטנדאפיסט. ועוד, גבר, ואחלה גבר. אחלה גבר. מה באת? קודם כל, אז אני גם מתרגש. לא ידעתי שאני זוכר איך מדברים. זה כבר מחמם את הלב. אבל כן, מברוק על התוכנית הראשונה, כיף להיות פה. והאמת שאמרתם לי, בואו נדבר על משהו, אמרתי, נדבר על מה שאני יודע, פייסבוק. פייסבוק. איש העולם הגדול. כן, איש אשכולות, איש אשכולות. בן אדם עם יכולות. גם בקורות חיים אני כותב, 2007 עד 2014, פייסבוק. הייתה לי הפסקה קצת של אינסטגרם עם אשטגים. אייג'רס ישראל, לא משנה, אתה עשו, זה לא הסיפור. הוא חתם הבטלה בטוויטר. כן, טוויטר זה לא משנה. קיצור, יש פיד כדורגל מאוד מאוד מעניין בפייסבוק, וכל מי שפה, וגם שלושת הצופים שלנו עכשיו, שאנחנו מאוד מתרגשים שהם איתנו. ריקי. תודה לכם שאתם איתנו. גם הם עוקבים אחרי אותם שישה, שבעה אנשים, והתפתח פיד מאוד מעניין. ואני רוצה קצת לדבר עליו. את הדמויות, חלק מכירים גם מהפייסבוק. לא הכנתי כרטיסיות. שלחתי PDF למייל. אנחנו עושים את זה ככה, להחזיק ככה. כן. שלא יהיו. אז ככה, אז בואו נתחיל מה... תביא לי אחת, מה אני צריך את כל זה? קודם לא רוצה לשחרר את הליין, הפעם פתאום שקח, כל הכנסיות. שולח לך ספוילר, מה הולך לקרות פה? לא, הבאתי לו את העמוד הקודם. יפה, מהלך יפה. עובד חכם. אז בואו נתחיל ככה בקטנה, בלוגר, כדורגל, באמת מעניין, פעיל בכל הרשתות.
אורי לוי. מוכר, מוכר. אורי לוי. מה שיפה, כאילו, זה שהוא חי כדורגל אותנטי מהנשמה. הוא לא קורא ידיעה ואומר, אה, אוקיי, זה, הוא באמת חי את זה. רונלד מקדונלד לוחץ עדיין לשחקנים, הבן אדם שבור, מבוצק. ובצדק. אז המפלצת השמנה שרוצה להכין לכם את הילדים, לא משנה. תמונה עצובה. אבל בגדול, כאילו זה... זה היה אתמול, בוא נהיה, כן, הוא חי. הוא לא התכונן הרבה, הוא התכונן מהרבה היום, כאילו. אמרו לי, תכונן יום שלישי, תבוא. הקפצנו אותו. אנחנו דיברנו איתו מבעוד מועד, כולם יודעים את זה. אוקיי. חלקם קראו. לא משנה. תמשיך, תמשיך, זה טוב. אז בבבא גולו, אורי מעלה תמונה מ-16 גמר הגביע האתיופי, 176,624 צופים. באנגלית. באנגלית, זה... זה אתיופיאן סטייט קאפ 16 פיינל. אטנדנס, פה יש מספר אחר, 179,624. עושה לזה שר בעברית. זה מה שקורה במשחק גביע באתיופיה היום, צאו, יש כדורגל בחוץ. זה באמת, אורי, אורי. יס. באמת שווה מעקב, זה לא... דמות שאהובה על כולנו, יש לה שושלת משפחתית ש... באמת, עמרי כהן. עמרי כהן, אני מת על עמרי כהן. אהוב, הדף, אנחנו יודעים, אתם דואזים לציין את זה. תקשיבו, עמרי כהן אחלה גבר. מלך. מלך. שבגברים, באמת. אבל עמרי כהן... הבן של אלי כהן אשר. הבן של אלי כהן אשר היא... נשאר בליגה בגביע החופים, ביום שישי. הרסת לי פאנץ', בוא נדבר על זה. מה זה נשאר בליגת החופים? זה כאילו מי שנרשם משחק. לא, הקטע, יש לך רליגיישן בליגת החופים. מה? כן, יש לך, אני יכול להתפרק. יש לך משחק רליגיישן. סכנין עם המאמן אבאס סואן, נמחקו מהליגה. אבל זה לא שתי הפיינליסטיות נשארות. בוא נחזור. עומרי כהן, יש לו, הפוסטים שלו זה פרק טלנובלה, תחילת שנות ה-2000, ישראלית, מזוקק למשפט אחד עם יותר מדי נישואים, נכון? זה משהו כזה של כיף לחזור לים, מתבייס מאוד לשבת על הספסל ולא יכול לעזור לקבוצה שהפסידה עם הפנים למאבקי הישרדות, כדורגל חופים, אשטג. אשטג, אנחנו מתחברים. אשטג, אנחנו מתחברים לקונספט, כן. אז זה עמרי כהן. יש את עורך דין בועז סיטי. או, מי? מרקט, כן. זה תופעה חדשה. הוא קורא פה בחללית, אז אנחנו צריכים להיזהר במילים, אבל... בועז סיטי, יש לו בעיה אחת, אתה באמת... אם אתה רואה, אני באמת מקווה בשבילך שלא, אבל נגיד ואתה רואה את הלייב, ובתקווה שזה ירד בעריכה, אתה כותב מדהים, באמת. אתה מביא סוגיות מעניינות, ומי שיש לו קצת עניין משפטי, אתה צריך להגיד את זה. וזה תמיד ציפורים מהתחת. זה תמיד כזה משהו בסגנון של גארת בייל הולך לקבל את משכורתו, או לפחות את מחציתה בשקית שוקו, עד מחזור 27 והלאה. האומנם... מסתבר שבחוק הספרדי שחקן שהוא לא יליד, אתה יודע, אני לך פתאום כאלה, קו הגנה טוב, נשיקות, מסתבר שרוכב אופניים שהלך לס... בוא עשיתי. בוא נו, בא אלף, שחקן. אורי קופר, שהוא... אורי קופר הוא אגדה. אורי קופר הוא תותח. הוא מביא לך נתונים. כן, הוא גם סקאוט במנג'ר, שזה רק על זה. אחי, גם אני אהיה שחקן במנג'ר. אני שחקן במנג'ר ובתודות במנג'ר. אני במכבי תל אביב, בגיל 17 עכשיו. היה דאסק אופס, ספוילר, בתודות, ואז היה איתו, לא משנה, כן. אני עוקב אחרי הדף שלכם יותר מדי, זה הבעיה שלי. אוקיי. שחקן מועמד להפועל כפר סבא מוונצואלה. דורי קופר עכשיו כותב. כן. אוקיי. וידאו, דקה 37 ארוך, 100 המסירות האחרונות שלו. בדיוק ככה. ואני רואה גם. אני רואה. לא, גם אני רואה. אני באמת רואה את זה, אני לא מבין למה אני רואה את זה. כן, ואז כאילו, ואין, הוא לא מתפלק לו משקופים, גולים, 100 המסירות. לא, זה פס כזה חזרה לשוער. הוא נותן לך כאילו, שימו לב, שהוא יודע למסור מהשמאל לימין, מסירה 37. אתה צוחן, בא לי להחתים אותו כאילו. כן, לגמרי. לקחת הלוואה מהבנק להחתים אותו. לגמרי. עוזי דן, שהוא באמת מהדמויות המעניינות בפייסבוק וגם בטוויט, באמת, הבן אדם, כיף לעקוב אחריו. הבעיה היא לא בפוסטים של עוזי. נגיד. הבעיה זה ב... אנחנו... לא, גבולי, ובסדר, כן. אוקיי. אומרים את האמת? לא, לא, לא. אז עוזי דן, הבעיה היא לא בפוסטים, הבעיה היא בתגובות, נכון? ברור, כן. אני כותב לך, רשמי, נבחרת גן הנשים, תארח את משחקי הבעיה ליסה מיין. זהו. לא, מי... איזה מסגרת, איזה נשים, מי זה אלי, מה הקשר? זה הפוסט.
ואז יש לך תגובה, שזה בדרך כלל או אותו שם בעברית, או שם שאי אפשר לבטא אם אתה קורא באמת עוקב אחרי הייצורים באנגלית. אבל לא משנה. ואז הוא אומר, עוזי דן שלום עיתונאי, רציתי לדעת מה דעתך על השביעייה של מסי נגד חקה בגביע אתמול. ואז הוא נגרע לאימותים, אבל כתבתי, כתבתי שמסי בישל הכי הרבה גולים ברגל ימין, שהשריר התאומי מופקד על המסירה, כתבתי. וכתבתי שרונלדו השחקן הכי טוב בעולם, כתבתי. וכתבתי גם שמסי יש לו הכי... וואו, וואו, פאק, באמת. זה נכון, זה השירה כאילו... ונסיים באמת עם בן אדם שאנחנו גם יכיר המקום, ויש לו פוסטים שאתה רואה, שהוא באמת ממש התאמץ בשביל להעשיר את הקוראים שלהם. לא סתם, הוא מקבל כאילו כמות עצומה של אינגייג'מנט, לייקים ושארים ותגובות ומימים. והבן אדם, כאילו יש לו גם מגוון נושאים מטורף. מי זה? דסקל? אוריאל דסקל. אוריאל דסקל כותב יפה. מאוד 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 קשה לעקוב אחרי דפוס מסוים של פוסטים שלו. ומאוד מאוד קשה, כי הוא באמת מגוון ובאמת זה. אבל נעזרנו בחברים טובים וכתבנו מחולל פוסטים של דסקל. וואו. המחולל הראשון בישראל. אבל לפני זה פרגיד לאורי שאנחנו אוהבים אותו. אוהבים, אנחנו אוהבים אותך. דסקל, אנחנו אוהבים אותך. איזה מצלמה אנחנו? אוריאל דסקל, אנחנו אוהבים אותך. אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. יש לך אחלה פודקאסט, יש לך, הייתה לך תוכנית בחללית, יש לך אחלה פוסטים. הייתה לך, פיתחת אותו? פיתחת אותו. הוא עדיין, חשבתי שהוא כבר לא. עוד לא אמרו לו כאילו. אז עונה שנייה, בהצלחה, נשמה, אנחנו אוהבים אותך, אתה מותק אמיתי, אורי לוי גם מותק אמיתי. ואורי לוי, אז עכשיו זה שלך, אנחנו לא קשורים לך. לא, לא, טוב שהדגשתם. כן, זה חשוב, משפטית זה חשוב. אז ככה, אז המחולל, יש פה שישה סעיפים שאנחנו צריכים לבחור, עשיתי סימולציה קצרה, ובואו נראה מה נקבל. אוקיי. אז צריך, יש פה הכנס שם פרטי, יש פה, ממש הסבר, בריטי גנרי. תנו לי שם בריטי גנרי. ג'ונס. ג'ארלס, מעולה, יופי. ממש לא תכננו. הכנס שם משפחה, אתנו אותנטי. יפה, אורי, ניקולס. יפה, יפה. בחר ענף ספורט, כדורסל, נכון, כי כדורגל זה האובייס, אז כדורסל, יופי שמחולל. בחר טווח גילאים לכישלון משנה חיים. צעיר בטח. ילדות, כן, וילדות זה נשחר ילדות. טווח גילאים, זה לא... אוקיי, אוקיי. מחלל עומד על מגוון רחב. בחר דמות מוכרת שקשורה לסיפור בעקיפין. צריך משהו מפצץ כזה. מוחמד עלי. מוחמד עלי, יפה שבחירה. מוחמד עלי, ויש פה ממש, זה בסימן, כאילו לא חייב, אין פה כוכבית. פסקת פתיחה עוסקת בכישלון, הצגה של הדמות, מה זה עוסקת בכישלון, נראה מה יהיה. יש לי פה עכשיו, אני לוחץ. המערכת תחשב לבד את מספר הלינקים לכלכליסט. יצא לי פה ארבעה. די, זה אדיר. כן. זה פאקינג סטארט-אפ. לא הצליח, אבל לגמרי, זה... לגמרי, לגמרי. כרגע יש את הגרסה הזמינה בגרסת הבטא שלה לאייפון בלבד, אתם יכולים להוריד את זה בחנות האפליקציות של אפל. יש שם פרסום. אבל כמובן, אני לא תשלום בלי פרסומות, כי אנחנו כדורגל שפל. מה פרסום? יופי, אז ככה. כשהיה בן 9 בלבד, החליט אביו החורג של דוקטור צ'רלי ניקולס לשלוח אותו לפנימייה צבאית בלואיביל, קנטקי. http://www.kalkalist.co.il/מאמר שאני כתבתי. ניקו, דיסלקט שהובחן שנים לאחר מכן, ומסתבר שגם הוריו לא ידעו שהמקור לבעיותיו החברתיות הוא בדיסלקציה החמורה הבא לקה. דוקטור צ'רלי הרגיש בודד והחל לגלות סימנים של דיכאון. הוא איבד כ-50% ממשקל גופו. השיא הגיע כאשר ניסה לשים קץ לחייו על ידי בליית גלולות, ובמכתב שהשאיר כתב שהכי כאב לו שחלומו להגיע ל-NBA לא התגשם. מכתב שהשאיר. כלכליסט.co.il, מאמר ספק השוט. בבית החולים גילה אותו לא אחר מאשר אנג'לו דנדי, מאמנו האגדי של מוחמד עלי. שנים אנג'לו דנדי? אנג'לו דנדי, כן, בטח. שם אותנטי, שם... הדמות שקשורה בעקיפין. בעקיפין למוחמד עלי. מחולל עובד, חביבי. שנים לאחר מכן יספר אותו דנדי על ניקו, כינוי שהוא הדביק לו, אגב, שהוא לא היה מוכשר בכלום, אבל התשוקה שלו להשגת מטרות הייתה כזו שלא ראה מימיו. קואץ' דנדי גם גילה סימפתיה לבעייתו של ניקולס ולימד אותו קרוא וכתוב כמו שהוא מלמד להתאגרף כלשונו. יש עוד? אפשר לדעת. כן, דסקל הוא
כל פוסט שלו יש לו קונטיניו רידינג, הכל דוקומנטרי מהחיים. אתה לוחץ על קונטיניו רידינג? אני קורא, בטח. בסדר, אתה בינינו. אתה בואכה דסקל. לא, אני קורא, אני מקפיד לקרוא. גם אתה יודע מה? גם כשזה פותח עוד טאב, אני מקפיד לקרוא. דסקל, חנך לתי אין לי מילים, אוהב באמת. אה, הבאת לנו גם שיר. אה, כן, כן, בקטנה לשיפוטכם, יש לי גם קטנה. אוי, שכחתי, הייתי ממש על זה. משחק השבת. יאללה, בוא נראה. כולנו מכירים את המוזיקה? ככה זה נראה בלייב. וואו. חזרנו לעצמי. כל טוב. מאיפה הבאת את זה? חפירות ביוטיוב. מדהים. הרבה זמן אחרי 3 בלילה. טוב, חבר'ה, יש לנו פינת דיבייט קטנה שאנחנו סיפרנו לכם מקודם, יש לכם חצי דקה. אוקיי. לעשות דיבייט. על מה? שוט. תגיד לי, מה עם ג'קי בן זקן? ג'קי בן זקן משלם את חובו לחברה, ושר הכל לי... מה קרה? פוטבול מנג'ר, משחק שהפריד מיליונים וקירב מיליארדים. אנשים לא ישנו בגלל זה, לא אכלו בגלל זה, לא קמו מהכיסא בגלל זה, וגם אנחנו נפלנו למחלה הזאת, אני וגד וגם אורי וגם אורי. מי שלא יודע מה זה פוטבול מנג'ר, צ'מפיונשיפ מנג'ר, זה משחק שבו כל אחד או כל אחת יכול או יכולה להיות מנג'ר או מנג'רית, וליהנות מזה. אני חשוב לי לציין שאמרתי את זה לשני המינים, אבל התכוונתי רק למין זכר בלבד, כי בינינו... מי? מי? יש לנו עוקבת בעמוד האמת אחת. איילת נראה לי שהיא מסורקת מנג'ר גם. כן, וואלה. זה מדהים. כן, באמת. כל הכבוד. זהו, אז... בואו נתחיל עם הפינה. קים. אה, בטח, נתחיל עם קים. נתחיל. אז לפני התוכנית אנחנו בחרנו מתנדב בשם אורי לוי. כן. להיות אקים קלסטרום, הכל בסדר, אתה תירגו, תירגו. אל תיגע בכלום, אל תיגע בכלום. אז הוא התנדב להיות אקים קלסטרום במהלך התוכנית, ועכשיו בואו נתחיל עם הפינה, יאללה. בוא נקים, אשר הקים קלסטרום פה. קים קלסטרום אצלנו באולפן, חבר'ה, בוא נעשה. אגדה. רגע, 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 לפני שנתחיל בפינת המנג'ר שכל כך חיכינו לה, חיכינו לה. קים קלסטרום פה, אחי. הכתבתי לך בכל הקבוצות שלי, קים. בוא ניתן 10 שניות דומיה כבוד לאסן אנדאי אגדי ששיחק בשחטר דונצק, וכאמור נפטר ממחלה קשה לפי ויקיפדיה. כולנו, כולכם זוכרים, אתה זוכר את אנדאי? ודאי, יחד עם ג'וליוס הגחובה. אתה מחתים אותם, זה... או בשפת המקור חוליס הגרוע. אחרי משחק... חוליס הגרוע, זה לוף. הכתבנו אותו, טוב. אנחנו נגיע. אנחנו נגיע לזה. אנחנו נגיע לכל. אז דקה עכשיו שקט כאילו? אז יש לנו 10 שניות של... 10 שניות? 10 שניות. 10 שניות הכבוד לאנדאי. כפיים. לא, כפיים לא היה. כפיים לא היה כפיים. עכשיו, מצאתי קטע פיקנטי לגבי אנדאי. תראו בבקשה את ה... אני רוצה לראות את זה, כן. אתם רואים, Determination 20. יש שם מסומן לאנדאי. אתה רואה למעלה? זה למעלה, כן, זה למעלה. נכון, הנה, בבקשה, Determination 20, אתם רואים את זה? ואז, מה אני עושה? אני נכנס לויקיפדיה, כי משעמם לי בערב, ואני... גולש בין עמוד ויקיפדיה של חביר סביולה, ואז איך שהגעתי לאנדאי. מה אני רואה שם? תסתכלו. Lack of passion and determination. זה מה שכתוב בויקיפדיה, ולמרות שיש לו 20. זה בטח שקל, הם רוצים ממני כסף? ועכשיו הם מבקשים ממני כסף. אתה שינית את הערך הזה. שקל אירועים ממני. אני לא שיניתי כלום, זה מה שכתוב פה. שקל אירועים ממני. בכל מקרה הייתי שם להם כסף, אבל... על מה? על ויקיפדיה? אבל הם עדיין חוצפנים לבקש. כן. אחרי השקר הזה. וואלה, וידוי, תרמתי להם 5 שקלים. קים קרסטו, באמת? אתה תורם לכל זה. אתה מבין איפה הבאה מתחילה? וואו, מאוד קטן על מצדו. חי שקלים. אחרי הכל...
טוב, קים, יש לו מלא כסף, כמה אתה עושה? אני יוצא. החבר'ה, הוא עושה 23,500 פאונד בשבוע. הלוואי שזה היה נכון. השווי שלו 5.5. אוקיי, אז... תבחר, אורי, אורי, איך שבא לך. עולם. אורי, אורי, יש לך סיפור מנג'ר מעניין. יש לי סיפור מנג'ר 2001-2002. וואו. לפני שאתה מתחיל מסיפור מנג'ר, חבר'ה צופים בבית, תכתבו לנו בתגובות, סיפורי מנג'ר אם בא לכם, כל דבר, אם יש לכם שאלות לאורי לוי, לאורי לוי, לי, לניסן קפטה שיגיע בהמשך, לגד סלנר. בבקשה, תרגישו חופשים, אורי לוי, הבמה שלך. 2001-2002, יואב, חבר מאוד טוב, מתקשר, אומר, אורי, התקנתי את הפאץ', בוא. אני אומר, לא הבנתי מה זה פאץ', אני ריח. ליגה ישראלי. שהוא החלים ממחלה, כן, הפאץ' של הליגה הישראלית. הפאץ' של הליגה הישראלית של מנג'ר 2001-2002. די, וואו. עשו שם איזה פאץ', מי שלא מכיר, החליפו בין הליגה הדנית לליגה הישראלית. זה אומר שהיה לקבוצות ישראליות רפיוטיישן של קבוצות אירופאיות, וזרים בתוך האיחוד האירופי בלי הגבלה. מדהים. טירוף, מה אנחנו עושים בתור שני ילדים עם הרבה מאוד חיים? לוקחים את ביתר ירושלים. עונה ראשונה, רצף של כישלונות אדיר עם ביתר ירושלים, שפעם אחת המחשב קרס ופעם אחת החשק עלה באש, לא משנה, קרו מלא דברים. לוקחים את ביתר ירושלים, לוקחים אליפות בקלות, עולים לליגת האלופות. דבר ראשון, מסיתים את... מסיתים, מעמדת ה-AMC, את איציק זוהר, שנתן עונה חלומית, ומביאים את איימן אבדל עזיז, שלימים ייכנס גליץ' רגל גבוהה בפיני בלילי בטורקיה. נאי. אה, זהו. כן. לנו הפיקנטי להאמין שזה בגלל שהוא יהודי, אבל אנחנו לא באמת יודעים אם זה נכון, אז אנחנו לא רוצים להחתים את זה באנטישמיות, חלילה. איימן אבדל עזיז, מאוחר יותר הגיעו אלינו, זינדין זידן לעונת פרישה. בטח. טירוף. בביתר ירושלים, מהליגה הדנית. לגמרי, לגמרי. חיים רביבו. חיים רביבו, אני אתן כזה. חיים רביבו. אה, יפה. רביבו מזויפת מפנרבחצ'ה, מגיע לעונת פרישה. כשהחתמות הבנקר של מנג'ר 2001-2002, חוליס הגאווה. הגחובה. למה הוא נדבר ככה? איזה לכלוך, אחי. אחד השחקנים האהובים עליי. אבל ככה הוא נמצא בזיכרון, ככה קראנו, לא עקבנו. אתה יודע מה? אתה יודע שגם עמת תיאור זה חובבניות? אתה יודע איך אומרים את המילה באמת? לא, אתה קורא את זה כמו שזה מופיע באתר, נכון? חובבנים. חובבנים לא חובבניות, אחי. לא יודע למה הוא מדבר. אחי, מה שם? אבל הוא צודק, זה כמו שלבחור פה קוראים קים קלסטרום, ויש את הסמארטס. שים שאלה מהעוקבים. כן. האם לקים קלסטרום יש סיפור מנג'ר? אוקיי. קים. תשמע, מי שזוכר טוב את קים קלסטרום במנג'ר, הוא מתחיל את הקריירה בהאקן. נכון. צהוב שחור כמו הקבוצה שאורי אוהב. והאמת אפשר לרכוש אותו ממש בזול. וב-1-2 הוא לא מתפתח בעונה הראשונה. כמצופה. נכון. הוא לא מתפתח כמצופה, עד שאתה משנה לו טיפת התפקוד. ומשחק איתו, הוא הרי, אם אני לא טועה, הוא אתקין מידלפה. אם אני לא טועה, זה אתה. וככה מציגים אותך. מה, אורגינל זה... אתקין מידלפה זה מיליון, אמנם, אבל... לא מטרו, זה ארבע. לא, אבל ב-1-2 הוא גם רייט, גם לפט וגם סנטר. יכול להיות. אז אם אתה משחק איתו מידל פילטר רייט... עוד אחורה. כן, אני הבאתי אותו גם ל-PSG, גם לג'ילינג גם. גם לטוטנאם של הקאסט. בכל הקבוצות, אחרי עונה אחת. הוא שווה את ה-23.5 בשבוע בכיף, בטח. יס. הייתי מחתים אותו מלא. אבל ב-1-2? הוא סטיבן ריץ' שעדה שחק את כל העמדות. שנינו יודעים שיש שחקן אחד שבאמת היה כיף להחתים אותו. קנדי בקרקוגלו. יוסוף הרסי. יוסוף הרסי, אני לא יודע מי זה. איך אתה לא יודע, הוא היה... יוסוף הרסי. חצי אתיופי, או אתיופי שלם, מאייקס, הוא לא... חצי הולנדי, חצי סודני. אתיופי. חצי אתיופי, חצי הולנדי. אתיופי, בוודאות. עוד שאלה. עוד שאלה מהקהל. אני רוצה לשאול עכשיו. בונה, מה זה השליף? בונה, צריך. זה שליף אולי. זה דורון, הגדול, המלך. זה 2.5, זה 32. רמנט שואל. נו. אפשר לראות גול מנג'ר? וואלה. האמת שהכנו, כן. יפה, אז באמת, רמנט, תודה רבה לך על השאלה. אנחנו באמת הכנו קטע שער השבוע במנג'ר, בין מהליגה הספרדית הרביעית, בין דיטר זפרה לקבוצה אחרת בליגה. פלגוארוס. פלגוארוס. יש לי פה, פלגוארוס. עכשיו, דיטר זפרה מגיע ממחוז אקסטרמדורה, זה פרט פיקנטי, תקשיבו טוב. מגיע ממחוז אקסטרמדורה, ולמה זה פיקנטי? כי בקבוצת אקסטרמדורה, קיקו, אהבת חיינו, סיים את הקריירה שלו עם 11 הופעות וגול אחד, בואו נראה את התקציר.
יש לנו אותו. איזה גול. העברת ל... מישהו שם העביר מפאסט לסלואו? כן, אתם ראיתם את זה? היה שם מעבר. לא שמתי לב לזה. זה מה שהכי ריגש אותי בתקציב. אתה שיחקת פעם פול מאץ'? מה, בטח, בהתחלה? מלא זמן. מה זה סיבוב כשיש על מוקדמת לגד הלוות בו? מי משחק פול מאץ'? אני גם ככה, תקשיב, אני גם ככה תקוע במשחק. עכשיו, מהבוקר עד הערב אני הולך... מחפש שחקנים בניו זילנד ובקוק איילנד, רק בשביל שיהיה סבבה. קוק איילנד. כאילו סתם אני חופר ומביא אותו אליי, הופך להיות מאמן של נבחרת הולנד ומביא... של נבחרת אנגליה, או מביא שחקנים מהליגה הרביעית רק בשביל שיהיה להם קאפ אחד. מה זה קשור לפול מאץ? אז איך יש לכם? ואתה שחק פול מאץ ולא פול מאץ? איך יש לכם? איך יש לכם? זה גמר גביע. זה גמר גביע. אבל פול מאץ' וסט אסיסטנט און טריינינג. שאתה מסנג'ר את האסיסטנט על האימונים. לא, אל תהיה. חבר'ה, אתם בתקופות. 0-1-0-2 לקח לי בערך חצי שנה להבין שאפשר לשנות את המהירות של המשחק. אני חצי נכה טכנולוגית, אחי. הייתי אז משחק בהפועל ירושלים כדורסל. הייתי תמיד חוזר מאימון, נותן איזה שעתיים מנג'ר. הולך לישון. זה האימון שלך, כאילו. כן. בשטראוס שיחקת? לא, שיחקתי באימקה. אימקה? ו... משחקתי באימקה שהייתה מכבי. אה, וואלה. גם אם משחק ליגה הרביעית בספרד, יש לך ליגה אנגלית שמינית. לא, תשמע, אבל מה? אבל זה היה דבר, לקחתי קבוצות כאלה ליגת האלופות, עם דיטר זיטר. לא, ליגה ספרדית נמוכה? לא, הייתי אוהב את אתלטיקו ב' לקחת. אתלטיקו בי? כן. אתלטיקו בי זה גם דבר שאתי עושה. שאתה מנצח איתם, אבל הם לא יכולים לעלות ליגה, זה היה הכיף. זה כמו שהוא אמר לפני. הם סיימו לי גם. מה זה? או. שאלה מהקהל, חבר'ה, גל. אביב שואל. אביב. אבל הייתי בטוח ש... מי רצח, זה שואל את אורי ואורי. כן. מי רצח את רוג'ר רינג? הולי שיט. יש פה משחק... מה זה, מה זה? אני לא בלופ. גם לא. אני הייתי הולך על הרינג, מתן. כן, מי רצח את רוג'ר רינג? אבל אני אמור לענות על זה? לא יודע. יוסי מדינה מציין, שידרתם גול שנפסל, עבדתם עלינו. אנחנו לא... קודם כל, מה קרה? אבל צודק. יוסי, אם הוא אומר, הוא יודע. אבל אנחנו הודענו, אנחנו משדרים את שער השבוע, זה שער השבוע שלנו. היה שם גול? אולי בסוף לא היה, אבל לפני זה הוא כן היה. אין לדעת. אין לדעת, זה כמו הפלש בסוף של פייט קלאב. אין לדעת מה היה שם, אתה מבין, אחי? חבר'ה, ניסן קפטה גם אמור להגיע לאולפן. קשר אליו. אתה, כן. לא יודע, צריך כבר... לא, הוא בטח למטה. בטח דורון. שנייה, קשר אליו, אני אדבר איתו. אתה לך שיחה שלא נהנתה אולי? מניסן? בוא נראה. שנייה, מטלפן. הנה, הנה. ניסן, מה קורה זה ודים מכדורגל שפל, חללי טבעי, אתה בא? 10 דקות אני מגיע. יאללה, סבבה, מחכים לך ממש, כי... התנתק? לא, הכל טוב, יאללה. אוקיי. שאלות לניסן קפטה, אמור להגיע כל רגע. אתם תשאלו על התקופה שלו בראשון, על... עוד דברים שאתם רוצים לשאול את ניסן קפטה. בקיצור, אם בא לכם על ניסן קפטה, אז גם אתם תכינו שאלות, סבבה. אני מקווה ש... איפה הוא הולך לשבת, אני מבין. אנחנו נמצא מקום, פה. כן? במקום אחד מכם, כי הוא באמת, אם הוא מגיע אז... לא, לגיטימי. זה באמת עניין של זמן. אתם כאילו זוכרים אותו, משחק וכאלה? בטח. אתה לא זוכר כלום ממנו, כאילו. בוא נהיה אמיתי. בוא תספר לנו למה אתה... בכנות, למה אני אוהב? כולם גדלנו על השמות האלה, זה לא משנה בכלל. אתה זוכר מהלך טוב שלו? בכנות? לא. אבל לפני חצי שעה... זה לא היה מהלך טוב שלו בכלל, הוא פספס שם אחד על אחד. אבל זה המהלך... קודם כל אתה לא יודע מה זה המהלך רע שלו, סבבה? אולי זה באמת מהלך... אולי זה המהלך... זה הכל יחסי, כאילו, זה הכל יכול להיות. הכל יחסי. עכשיו שוב, אני לא יודע, אני גם לא ראיתי, אבל... מה, כאילו, אתה זוכר את השחקן הזה? אתה כבר בן 30 ומשהו, אתה זוכר את השחקן הזה, למרות שאתה לא בטוח שראית אותו משחק. גד, מה הגול הכי יפה שראית של קפטה? גמר זאת שאלה, כן. הוא יותר כל כך הרבה. מה קרה?
טוב, אז במהלך השנים אנחנו אספנו הרבה מאוד מדי שפל מהמסעות שלנו לרעת ובחבי מדים הארץ. מדים מרופטים, מדים כאלה מאוד מאוד מוזרים, שזה מבחינתנו זה אחת האהבות הגדולות שלנו. אז החלטנו להביא לכם את זה בפינה שלנו, פינת סיגל שחמון, שם לא רשמי. בשביל זה הבאנו את הדוגמניות היפות שלנו שיבואו והציגו לנו קצת מהמדים. יס, יס. אז בואו נתחיל. אז מתחילים בעצם. מתחילים מהילד. הילד. דן, מה הילד מציגה לנו? מציגה את עירוני ראשון לציון, דני אלברט. דני אלברט. עם חתימה. עם חתימה, איפה החתימה? בהקדשה, בהוקרה, אלברט. פה. הוקרה לגד. הוקרה לי, מספר 12. אתה מספר 12 כל חייך. ציוץ, ציוץ, ציוץ. כן, האמת שאני מספר 12 כל הזמן בגלל דני אלברט. זה הרק אינם. ועכשיו. פאולינה. פאולינה עם הפועל רעת. חבר'ה, תראו אותה. והספונסר, מובילי רעת, חברה. תודות, אפה, פאולינה! וואו! מה הספונסר שם? וואו, פאולינה! ספונסר מעניין. מה הספונסר? מה הספונסר פה? מובילי רעת בעם. מובילי רעת בעם. יאללה, פאולינה, תובילי אותנו. עכשיו, קבוצה שאני מאוד אוהב, דוגמה של AS רומא, ממקף, מכבי, ירוחם. מה זה? זה פרנצ'סקו... בבקשה, זה פרנצ'סקו טוטי מירוחם. פרנצ'סקו טוטו, עולה חדש מרוסיה, גר בירוחם. פרנצ'סקו טוטו. קבוצה עם היסטוריה מפוארת. ביתר עזרא! שימי עשר שירותי מוזיקה. שימי עשר שירותי מוזיקה. יאללה. יאללה. נוגה, תודה רבה לנוגה על ביתר עזרא. תודה רבה לנוגה. ו... ו... הילד עם... הפועל אל עוזאל עם הספונסר, מכולת תייסיר. מכולת תייסיר, הפועל עוזאל, קבוצה מרעת. וואו. וואו, אני הייתי קונה במקולת הזאת. מדהים. עכשיו יש לנו את פאולינה עוד פעם. פאולינה עוד פעם. עם עירוני ערד. עירוני ערד עם הבר מוזה. עירוני ערד עם הבר מוזה כספונסר. יפה מאוד. וואו. ולשחקן קוראים אלומיניום חלימי. חלימי אלומיניום, משפחת אלומיניום. יאללה, משפחת אלומיניום מירוחם. מגיעים בך עכשיו. יאללה, תודה רבה. פאולינה. תודה רבה. וואוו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 ו
רבה. מה גבוהה, הפתעתם האמת שגם אותי... סיגל שחמון או לא סיגל שחמון? זה סיגל שחמון יכולה ללמוד. איפה סיגל שחמון? איפה סיגל שחמון? איפה סיגל שחמון? ליד ניסן קפטה. אולי הם יכנסו ביחד. אולי הם יכנסו ביחד. בחודשים האחרונים, כמו שאתם יודעים בטח, אם אתם עוקבים בפייסבוק ובטוויטר, כל מיני מועדונים, אז הרבה מועדוני כדורגל חושפים בעצם את המדים החדשים שלהם בכל מיני קמפיינים מאוד מאוד מושקעים. אז החלטנו להרים בעצם ולהפיק קמפיין כזה גם לקבוצה שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, אני שיחקתי בה גם. מכבי ספרטק רמת גן מליגה ג', אז בעצם בואו נצפה, בואו נצפה, יש לנו פה, נסתכל על המסך. תגידו, זה או איזי אלקמר, אה? זה או תן לי קבוצת פאר באירופה. Go ahead eagle. Go ahead eagle. האמת, מילה טובה לדורון שיינו על ה... עשוי מדהים. עשוי מדהים לדורון. הנה עשוי מדהים לדורון שיינו, הבמאי, הצלם, העורך, היוצר. הכל. הגבוה. המסכסך. המסכסך. המסכסך הוא לא, חביבי. עכשיו אתה מסכסך. אתה תפסיק על לסכסך. אורי לוי. עכשיו חשבתי על זה שתי שניות. אתה חייב שתי שניות נוספות, אחי. השכר שלי גבוה. תודה רבה. וליד, בלי צחוק. למה אתה מחייך? הוא ממשיך לחייך. אנחנו נוציא אותו תכף ומיד. טוב, אז אחרי שדיברנו פה על המדים ומכבי ספרטק רמת גן, אז אני קודם כל גם הבאתי איזה קטע. אוקיי. חבר'ה, מי שלא יודע, גד שיחק במכבי ספרטק רמת גן, קראו להם לפני זה? ברית ספורט מעוף. ברית ספורט מעוף. וזהו, גרב. מהמשחק הרשמי האחרון של גד בתור שחקן כדורגל רשמי. מכובס או לא? זה מכובס? לא, זה לא מכובס. למה שתכבס למשחק גרב? עכשיו... למה שתכבס לגרב? Match Worn Sock, זה הקמה החדש שלנו פה, אנחנו נוסיף את זה פה. גד, בוא ספר לנו קצת על הקריירה שלך, מה... כמה משחקים שיחקת? מה, מדבר, בין... משחקתי 8. מה ההיילייט? היה איזה כרטיס צהוב פעם. כמה פעמים עברת את החצי? איזה... פעמיים? עכשיו, מה יש לך פה?
אוקיי, עכשיו כעיקרון קיבלנו גם תגובות עוקבים. אושר אנקונינה, שהוא משתתף גם בתערוכה שלנו עם התמונות שלו, הוא כותב פשוט קרמלו מישיש. זה מצדיק הכל, כאילו. סתיו רז כותב אחלה שפל. אחלה שפל, תודה רבה סתיו. אחלה סתיו. גילי פרן, הפודקוט במחה, קלקול הקיבה החביב עליי במשחקים של ביתר. מומלץ לטוס נקניק. תודה גילי. אוקיי. אושר אנקונינה. הוא נהנה לו חיים זה, אה? לא. מת על הצחוקים ברגע, כמו סברים הרנן. זה קצת נמוך, אושרי, זה לא יפה להגיד. מאיפה הוא יודע איך נשמע סברים הרנן, זה... אה, תפסנו את אושר. אושרי. תפסנו את אושר. אוקיי, אז עכשיו בעצם, אם אני לא טועה, אז עוד שאנחנו עוברים ל-VTR. טוב, חבר'ה, אז... אז הוא מתקשר מקפטה. כן. בואו נראה אחד ולתמיד מה קורה. בואו נדבר עם קפטה. באמת, אנחנו לקראת סוף התוכנית עכשיו, ניסן קפטה עדיין לא פה, אתה מתקשר אליו? כן, יש. מה, הוא מצלנן? לא, חכה. הוא יענה, אחי, מה אתה... הוא שם על שקט, כאילו. הנה, יש. הגעתם למענה הקולי של... ניסן קפטה. ומשפחתו, ניסן במחנה אימונים ואני מהילדים בירדנית, אז תשאירו הודעה. ביי! מה זה, ניסן? למה, מה קורה? ניסן, אני אוהב אותך, ניסן. טוב, חבר'ה, אנחנו הגענו לסוף של התוכנית עכשיו, ואיך לא ניפרד, אלא עם שיר. ואיזה שיר היום בחרנו לעשות? חבר'ה, אתם מכירים את קיקו המלך מאתלטיקו מדריד 1996, לקח שם דאבל. כולכם אוהבים אותו. הוא גם פה מאחורה, בואו בבקשה תביא לי אותו. תביא לי את החמוד הזה. זה פנינים מקורי של קיקו. הוא פה, בבקשה. עכשיו, איך קיקו חגג את השערים שלו? אתם יודעים? יכול להראות לפה. איך קיקו חגג, איך קיקו היה נוהג לחגוג את הגולים שלו, אתם זוכרים? אני זוכר איזה משהו, אני לא... אז אני אדגים לכם, אני אדגים לכם. ככה, סבבה? אז בואו נצטרף כולנו לקיקו מושן. כן, with me. אז ככה, ככה. בואו שהינו, Man, baby, do the Kiko motion. Kiko motion.